קיבלנו דיווח בחטיבה 14 על כך שיורים עליהם פצמרים לכיוונם. מעביר לך עכשיו תנון צדוקים של מטרה. יש להיכנס לתקיפה מיידית על שתי המטרות, 4 לפגזים על מטרה. קיבלתי 4 פגזים. 3 פגזים לכיוון... סוג פגזים נוספים לכיוון... קיבלתי זוג נוסף. עומד איפה, עומד איפול. תקיפה מיובל, נפל. אז אני כאן חיל היה.